הבחירה לחיות בגאווה היא קונטרה, היא תשובה. אותנו לא יכניסו לארונות. אנחנו לא נסתתר. המחאה הזאת כולה היא מחאה של גאווה. היא כולה מחאה של לצאת מחושך לאור, של להרגיש גאה, של להרגיש שייכת. הערב אני לא הולכת לתת במה ולציין את השמות של השונאים שלנו, כי הם אלו שאין להם כאן מקום. לשנאה, ללהט"בופוביה, לגזענות, אלו שרוצים לבלוש אחר להט"בים בתוך בתי הספר, אלו שרוצים לאפשר לאפליה, אלו שמובילים מצעדי בהמות. לגרום להתבייש, להסיט חזרה למחשכים, אבל אנחנו כבר לא שם. הם לא יצליחו, הארונות כבר נשברו. אני מתרגשת לראות פה את דגל הגאווה מונף בקהל, את הדגל הצבעוני השמח הזה. זה דגל שמסמל 50 שנים של מאבק חברתי. אולי המאבק החברתי הוותיק ביותר במדינה שלנו. מאבק חברתי עקוב מדם, למען שוויון, למען חופש, למען צדק, למען ביטחון. הוא מסמל קהילה צבעונית, קהילה חיה, מרגשת. הוא מאבק שמכריח אותנו כחברה להיות טובים יותר עבור כל אחת ואחד מאיתנו. הקהילה הגאה היא קהילה שיודעת להיאבק וגם לחגוג. הקהילה הגאה יודעת לחלום על חברה מתוקנת וצעד אחר צעד להגשים. הקהילה הגאה מורכבת מנשים חזקות, מגברים אמיצים, מאנשים שחלמו עתיד וקמים בבוקר כבר 50 שנים והופכים את החלום הזה כאן במדינה שלנו למציאות.